המים לא נשארים. אוקיי? אם עכשיו יורד פה מים על העלים של הלוטוס, הם גולשים ונעלמים. אם אני אכריח אותו להישאר, אז ייווצר פה כמו כדור כזה של מים שנראה כמו גביש. אפשר לשחק איתו במים כמו איזה שעבר או משהו שלישי. לא מחפש את זה. כן. קיימת בסלואו מושן? בסלואו מושן זה יכול... דורבנים נכנסים לפה כל לילה, הם עושים לי קצת נזק, הם אוכלים צמחים, מצד שני משאירים לי מתנות כאלה.